בווידאו הזה אני רוצה לדבר על מוזיקה ושפה. מוזיקה ושפה בעצם הם שני דברים שהם בעצם אותו דבר. מוזיקה היא כמובן השפה הבינלאומית. מוזיקה ושפה משתמשות באותם החלקים של המוח, בכל המוח בו זמנית, אבל בדיוק באותם חלקים. יש ויכוח מדעי מה בא קודם אצל בני אדם, אצל המין האנושי, המוזיקה או השפה. חלק אומרים שהמוזיקה באה קודם וחלק אומרים שהשפה הגיעה קודם לבני אדם. אני מאמין בוויכוח שבעצם השפה הגיעה שנייה אחרי המוזיקה. המוזיקה באה קודם לבני אדם, כמו שאמר דוקטור דניאל ג'יי לויטין, האלמנטים של מוזיקה הם בעצם קצב וגובה צליל ומשך צליל. ואת האלמנטים האלה, באלמנטים האלה משתמשים גם חיות, לא רק בני אדם. ולכן סביר להניח שמוזיקה הייתה קיימת אצל בני אדם לפני השפה. מוזיקה ושפה משתמשות באותם חלקים של המוח והם בעצם אותו דבר. דוקטור דניאל ג'יי לויטין גם אומר שהמוזיקה הייתה תופעה שכל האנשים משתמשים בה ביחד. זו הייתה תופעה סוציאלית של בני אדם. ורק לפני כ-200-300 שנה מוזיקה התחלקה לשני חלקים, לשני קלאסות, לאלה שמופיעים ולקהל. לפני זה זה היה משהו שכל בני אדם היו עושים ביחד, וברגע שהתחלקה לקהל ומופיעים, נכתבה בעצם השפה המוזיקלית בצורה שקצת קשה להבין אותה לאנשים רגילים. אבל השפה המוזיקלית בסך הכל מדברת על גובה צליל, יחסים של גובה צליל, של אינטרוולים בתוך קצב של זמן. דבר שקיים אצל כל בני אדם, דבר שקל מאוד להבין אם לא משתמשים בשפה מסובכת מדי, ולכן מי שלומד מוזיקה יכול להבין את זה בצורה הרבה יותר קלה.